נוזיר דף חוף חזר שרב צחון בדי מישנה סוף עומד א'. אין יפרדיק המישנה מגלרנט ווסי דדין פונאישו ווסי רמן אותו מייפגיבן דר נזירו סירה נורדם וזאת מאפרש וניקורבונס או דדי גלד וסטוט ממידם. דובת מלרן ווסי דדין ניצ'ינגן דיק דיגנצה נזירוס בתהרה וזה דף הצטברינגן ידראי באימס עקיף סוף החטוס עקבס פאוילו האילפה השלומים. Und der Klall ist, als ein Baal kann Meifer sein bei Joim Shomoi, darf keine von den zwei Sorten Nedorim. Oder sie Inui Nefesh, als aber sie Peinigtir, oder sie Benu Lebenes, als aber sie Kenem Stern. Memele sagt dann, Kame, Nizra Koleo Echod min Adomim. Motsche Machker gewinnen, mit Gemari Zrike, von einer von den drei Korbones, der Chatos, oder der Oilo, oder der Shlomim. Einer Jochei Lofer, kann der Mann sein nicht Meifer sein dem Neder, Leinien Vos, אז את נשדף מברנגן דאנדרי קורבונס, הוא נשדף מגלר זניר ההור. פבוס, ועל אינוי נפש אישן אשתו, מרגע מות שאין זרגמן אין איפון דיבלוטן, אל דת הנקאמה אז אישן מוטר צוטרינקם ויין, זימות עלה לאנדרי זה החייכת אישן אשתו כשום אינוי. ווס תזוגן זה עוד נוחה מצווצו מגלר זין. סידף נשטרן דמן, ומת זה נגימור את הנקאמה אלט, אז איכן גיין, ביטשייטלם תפרנו חריס, דף עם נשטרן אז איגול צחוק דיו. Aber Tomer, sie noch nicht nisra geworden, keine von den Bluten. Ist sie noch außer mit Wein, ist noch da Inui Nefesh. Da viele, bis ein paar Minuten hat man spritzt keine von den Bluten, das war Mutter, a viele Inui Nefesh von ein paar Minuten, ist echt Inui Nefesh, noch kann noch mehr für sein. Rabbi Akiva immer, nein, a viele nischchato leo achas mikol abeimo, ist noch wenn kein Zrike, sie noch nicht Mutter, von deswegen Inui Jochoi lehofer, favoros, man sehne Gimori. במדבום אמורים, אז הכן נשמע איפה זין, לא יתענקם נור דזריק אפני נפן דיבלוטן, לא יתרבקי ואפילו נור דשחית הכמנישט, בתגלחה סתה הרי. אבל בתגלחה סתום, אז איתו מגבורים מיתן דנזירוס, ומזיברנג די קורבונס, זה אפילו שנזרק אין נפן די קורבונס, איז יופר. ועל זה דף דוח יצטר עוני בברנאי זיגנצה נזירס, שיוכל לא אמר אי אפשי באישו מנובלס, וזהות האינוי אז איתו נשטרינק אמפיין. רב מאיר אמר, אר דינקצח אוף לפרדיק התנועים, אב בתגלחה סתר יופר אפילה מעל שנוכן שפריץ נבלות אפילה פונאלה דרי קורבונס, אייב זה אלט נוכפר דמיץ ופון גילוח, משעס מרנגן דקורבונס, נוכן מרנגן דקורבונס, עוד סעמיץ יצאו בגון ליאור, אייב זאת הסנוכן שגמח כנר מייפה זין, שו יוכל לא אמר אי אפשי באישו מגלחה, סמפר נוכריס אלט רב מאיר, אין איש קינגוטה עיצב ואת זה לגיבורי. זוג לגיבורי, מאס ניסן דלוי קרא בלזו דוזוס תנקאמה זוגט, אז נוכן שפריץ נהנה פון דיבלוטן כמה שנשמע איפה זין. סיניש ורב לזר, די רב לזר אומר תגלח חס מהכבס, נוכפר זימר דמיצווס גילוח, איזה נוכוס ענה לזכן. וכיוון דלוי גילחו אסיר בחמרה, זה עושה מדוויין. וכיוון דאיס לא ניבו, זאת העינוי נפש, זה טון שרינק הוויין, מוצא מייפה. אלו מה התעכה, ונזה משנגית ניש ואימא, נוכן שפריץ נהנה פון דיבלוטן, זה שם מותרים וויין. ובוס יודי מחלקס פון תנקאמה מתרבקי ו ובאופ ליגה, תענה דידן סובר, תקניש ורב לזר, על דתן הקמקים די הסדריקה לדם פונינו פונדרי קורבונס, איז לאלטר שריה בחמרי, איזה שימות המטרינקה ויין, ואולס לא ניבול, עוצה נשקיני לי נפש, כן, דבר נשמע איפה זה. ורב עקיבא סובר, אפילו נור השתחיתס באימה, אין איפה נבאמץ גישוכת גיבור, אינו יוכל אופר, משום אפסט קודשים, ועל אי בטריס סמיפה זין, צוויש נשחית מדי זריקה, מר דאב זה נשדי קורבונס, יגבור רויס נזירוס, את מנשקן נשפריץ נבלות, ועושת בליים שטק, נדיפלש, מנשקן נס נדיפלש, ונשקן מקס נדה אימורים. פדפר אל תרבקי ועמות מתקינג ון, עמי כן נשמע איפה זן. מסקיף לו רב זי רב העמי, ליזרו יקדומון שלוי לשמון, ויתיר בוסר באכילה. ידע זבח, חוץ פום פסח מתחתו, שנזבח שלוי לשמוי, יזכור שר. יז ממילא דו, דאף נשתפילה נזדינום קלור שלוי לשמו זוק טייספס. ברגע אז יגבור רויס נזירו, איז למוש לתומס השלומים, דמודישות הם שלומים דרשתה, ונורש גשפריץ דיבלות, איז פוניצטרום וייטר דס אוי מתפשל מנדובה, ודי שנישקה נזירו, אלא דשפריץ דיבלות זין לשם של מנדובה, ומתקן הנס נפלש. מי לא איתניה, צודם המנוש גילנות אין הברייסה כיבסי הצרס, שבועס, דף ממרינגן, צווי כבוסי מדשתי הלחם, של שוכטון שלוי לשמון, ניש לשם דיקיפסה הצרס למוש לא גיטרח, לשם אוילו, לשם שם שלומים. אוי ששוכטון לפני זמנון ערב שבועס, אוי לאחר זמנון נוח שבועס. האדם יזורק. אפילו יום תבלה עם הראש נויפוס שוכטון שבועס שלא לשמון כמן אפילו יום תבלה עם שפריץ נבלות.
והבוסור יאוכל. הסתייס פזוקט, הסיבן צריך למחליקס, אנדרלט נדור עם הנדוב הסיסקי רייבים ביום טב, כמה מקסן לאימור עם איכת יום טב על צ'ל מנדובה, ומכן אפילו יום טב עלינס נפליש. או בתומר, מאלט אז נדור מנדוב וסיס אין קרייבים ביום טב, אפתק שפריצן מוזמן איינט, ועל בנחת שווה און פוסל. או בכן איצטר שפריצן, כדי בנחת זה מכן המקסן לאימורים, ונס נפליש, מוטמט גבן נזריק הסנאמי, שתוקים מלוך אינדם. או ואם הוא איסו שבס, השבוע איכל שבס, והוא מגמי דיקיף סעצרס שלא יהיה לשמון, ונדו, אז מות שגישוכני שלא יהיה לשמון, איז לא איזו הורג זו לני שפריץ ניבלות. פבוס שבס אימר חומו ויום טב, זה טויס דר שפריצן, זה טויס כאילו עתיקן, דוכן שפריצן ועוד הקורבן גושר, מכנס נשפט עד יפלש, כמקטן נאמורים, איז מדי רבון און תורמן שפריץ ניבלות. או ואם זו רק, איז ויתו, תורמן נשמקת זה עם שבס, הנדר הנדובה. או ברוץ עוד הקור מזכור של האקטר אימורי לערב. הקופוני בו זה מרדו, אז ברגע דשחיתן יש גוון דגות, יזמח מלך התחיל את הזריק הסדם שלו לשמו לשם נדובה, ומכן נס נפליש. יזממילא, יפבו זוקטר בקיבה זו דאפת את קוצ'ים. אנטפת גמורה אמרה, בסגירך, אידה שוחת אוי לו, אוי שלומי מוכן אמה. אפילו אותו מאיפה זה, את הממשן עצמה כדן עם קובם, לשם מוילס נדובה, לשם שלמי נדובה. אלוהם העסקיני כגון ששוחת חטוס ברישה. וברגע יותר מאיפה זין דו זה נשכי חטוס, הוא נוזר רק דן הלמדים שלום, לשם שלום עם קמנישט, ועל חטוס, חטוס מתפסח לצווי אינציק הקורבונס, ואז ברגע ממחת שלו לשמוע את הספוסטלין גנצן, ומילום חזל גזוק תרזול ניש מאיפה זין. ובסנורת הכל הסחכומים, הסטייסס נומדה לספי קצר, ואז דדין אותו יום מאיפה גוון, צו בדיה בדיזיו מופר, עוד יש קויר בית חכומים לקו דובו נטור בשבע על תס, ורזון אז הנפור אי גורנישט. וו זוגמיר עשי רצח לשוח ניחטוס דרישה. און עובדם זוקטר בקיבה, המיזול ניש מאיפה זיים ועל דחטוס את גיין לאיבוד. און עובדם אותה נקה מגיזוקט, אז תומר, אז משגמן נזריק הסדם פונדם חטוס, אופן זל מויפר את אותה נקה מי. איזי שמוטר מטרינקם ויים פלפה כמי שניש מאיפה זיים. נור פאון שפריצי כאן המאיפה זיים. איז זוקטר כדיגימורה כדתנן עם גילח על אחס משלוש טוניוצו. איז ממילא הוא עדין נוכן שפריץ ניבלות פנינף ונדרה איניש נופנדם שלומים ואורצי שימו אותו מדוויין. אם ממילא זוקת הנקמה עשי נישקין עינוי נפש. ועושה מגלון זוויתר נמישנה. באמת הוא אמורים בתגלח הסתארה זה ברינדי קורבונס פוננדיק מתארה. או בתום הזה ברינדי קורבונס פונטומי גבורים איתם בתגלח הסתומה יופו. לשיו חולה מרייף שבי שמנובלת וזה יצא עושר עם ויין בגן צצייץ עינוי נפש. ורבי יורמר, אפילו בתגלח הסטהרי יופר, אפילו מצ'ינג ישפריץ זלבוד ושמות המדוויין. נשיוך הולי מרייף שבישה מגלח, אז הוא קוראי בחן רשמי פוזן צום אמיץ ופון גילוח. ותנקה מאום הלוך, אפשר בפאו נוכריס, סדף נשטרם פעמן, אז די שעות נשכינו, זה טוטון השייטל, ממילא דס נשכין דבורם שבינו לבינו וסכן מאיפה זן. ורבי יוסובה בפאו נוכריס, נמת אור פוננדר אפרם דאור, איידה דזוהמה, סוטה זוהמה, סוטה שמוץ, נשתי רייגי נאור, לא הניחה לי, דמן, נשג ישמק מדהם, לזבור משבינו לבינו, ועוסקן מאיפה זן. זוג נמישתם שגעה דמנת ליל, ואת זה נגמור את צווי גיינג וסיפשטינדם, או איש, מדיר, אז בנוי בנוזר. זוג טייספס, עודר אל זוג תהיה בני נוזר, דקינד, הקוטן זן הנוזר, ומאיפטון גלייך צוצי לנדיטג, אפילה דזון וייסניש תזידירוי אהב, עודר, אז זוג זנזון, זוג הרייני נוזר. ומדן צווי וגי גמור את סוס הלוך למוי שמסינא סעדוי רייסי, אז אתה תקן מדר זין זין זון, עודר, סלץ חינוך, עדף המחנר זין, אין מיצפו נזירוס, ונפאר איזה רמזיר. או ואינו אישו מדרס אז בנו בנוזיר, אז יבד גמור את מאז בזין. דבות קיצה תפרינגל טייספס. איץ תרבו שתידו איני מישנה, אסי אלף תמחוי, אז אריז מויכה, עוד איזה נקורים זה נמויכה, יסתכן נשחל דנזירוס. יזווית זין גילח דקינד, או צריגיין לצחוק אישון דיו, ודוסתן עוזר נאמר תאון נשמחן, אוי שגלחו קרוי בו, ויזעין לכו מאחוי גדוי למיזו. וניש נוטו מודמחת זה המאחוי, נערפי לה מאחוי בפה, בדבורים בעלמה. מיכו בדבורם, אז אביני שאין כנוזר. אוי שמיכו קרוי בו, יזדן צמול ואות אויס נזירוס, מנזן נגמור, לדבי דבי גם פבוס. או בזוק טייספס דווקא מיכו מיד כששומו. אבל אם לא ימיכו, הוא נעפור תגרום, כמו זה מויך הזה נסגור, נשנוח עונים דנזירוס. יזווית זין דתתה, אירות של אל צוויגרית, אוי סולה באימא מופרשת, דתתה של צוויגרית באימס, אז נקין את אינניק נזירוס, תרבנגן לקורבונס, או בסבנה מאחוי, סגמור איס נזירוס,
is pung im gelernt lei lega bei di scho was da mant mei vergeben is a hatos tomus az iva hatos shen skapro balo az vi she meiso balo was ich stock im beile was da vom di kapro von dem hatos voi lo ti kravo do mekanas bringe le shem nadove u shlom im kravo shlomim und da shlom im mal mat das magdish va shlom von anozir is ot sadim von shlom von anozir az ven yachon nor le yoim echod ni shdi bistam shlom meses meses tsvetag o ven un tunim lechem weil lechem bringt man dort um das da nozir was darf der machen für ihm die tnuf von die lechem aber da ist stock in unser geworden ist nozir bringt man sonst kein lechem o yo lo mo istum im datat ot zwig red geld was mit die geld da bringen die korbones is ali prun ndo ve magelant lo khamoy shem sina rof na posek lan sachos amigitos alts va oilo is ndo be farmis beyach mo is meforosh im fayadam kom is dmei khatos yel kholam melach un lo inenin ve lo imali mi le nishto inem vas nishto med la krove dmei oilo yoviu oilo midigelt u moyalim boem dmei shlomim yoviu shlomim midigelt un di shlomim iz nekhon le yemecho dadim dadim fun shalmei nozir ober ve non teunim lechem bizdo is daf khofkhas.